בגדול, והייתי נחושה ללמוד כל מה שאני יכולה כדי לייצר את השינוי הזה. כל מטרה שאתם שמות לנגד עיניכן בעסק ובחיים בכלל, זה נונצדיק שהדרך עליו היא מה שחשובה. מחברת זה כלי, ואני רוצה שתשתמשו בכלי הזה. ממש ממש חשוב לתרגם לעצמכן את כל מה שאני אומרת לעולם תוכן שלכן. תחשבו מה נכון לקהל שלכם, לפי זה תקבלו את ההחלטות. רוצות שאנשים ידברו על מה שאנחנו עושות, נכון? ביס מרקטינג אומר, be yourself. ככל שאנחנו נדע להביא את עצמנו כמו שאנחנו קדימה לפרונט ונגיד מה שאנחנו באמת חושבות. איך אתם מביאות את תפיסת העולם שלכם החוצה? רק אז השיווק עובד. פתאום דברים מתחילים להיראות מקצועי יותר. אני מאוד אשמח לשמוע מה אתם לוקחות מפה היום. והדבר שאני החלטתי שאני לא מבטלת עליו, זה על העצמאות שלי ועל הדרך שלי. יכול להיות משפט אחד או שניים שמי שעומד כאן והשקיע הרבה מחשבה ביום הזה יגיד לנו, וזה יעשה לנו מהפכה מאוד מאוד גדולה. תודה. ממש כאילו מחזיר אותי להיות כזה ילדה ולא להתעסק במציאות ובמה שקורה.